Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. זה ת-384. בזה תם בשלב זה, אדוני, מערך ההוכחה שלנו לגבי פולין וארצות המזרח. אנחנו עכשיו נגיש לבית המשפט את פרשת ההשמדה במערב ובצפון. את פרשה זו יגיש לבית המשפט חברי מרבח. אני רוצה להודיע לכם שבינתיים יצא מבית המשפט, יצאו ארבע הפניות הראשונות לגביית עדויות בגרמניה המערבית, וכל אחד מבאי כוח הצדדים יכול לקבל העתק מן הפניות האלה בסוף הישיבה שלו. בבקשה מרבח. כבוד בית המשפט, כזכור סוכם בוועידת ואנזה כי יש לסרוק את אירופה ממערב למזרח, כי יש לתפוס את היהודים ולהעביר אותם למה שנקרא מאמץ עבודה במזרח, למעשה להשמדה. אנחנו עכשיו נראה לבית המשפט את התהליך הזה של סריקת אירופה ממערב למזרח, תפיסת היהודים והעברתם למחנות ההשמדה במזרח. אנחנו נראה זאת ארץ ארץ ושלב שלב. ואנחנו נראה כי הנאשם הוא האיש אשר היה באופן מיידי ובאופן ישיר אחראי לביצוע הפעולה הזאת, אשר כיוון אותה, הדריך אותה ופקד עליה, בין בעצמו בין באמצעות פיקודיו, אנשי מחלקתו. נתחיל בתיאור שואת יהדות צרפת. נתחיל בהגשת מספר מסמכים, ואביא אחר כך בפניכם עדות אשר תוסיף המחשה נוספת לאותם המסמכים. במסמכים אלך במידת האפשר בסדר כרונולוגי. אחת הפעולות הראשונות שנעשו לאחר כיבוש צרפת הייתה הפעולה של תפיסת הרכוש היהודי בצרפת. אגיש לכם כמסמך ראשון את המסמך שלנו מספר 440. הוא פורסם גם בנירנברג ב-IMG כרך 32. שבכל יום שלישי הוא נפגש עם מפקד הצבא, אגף הניהול, אגף משטרה, אגף המשק, עם השגרירות ועם מטה מבצע המערב של הרייכסלייטר רוזנברג. והוא מספר על ישיבת התיאום הזו ביום שלישי, והוא גומר במילים אלה: ההכרה בפיקוד מתבטאת בעובדה כי הישיבה מתקיימת בלשכתנו. Ich רוצה לומר זאת גם בגרמנית. Die anerkannte Führung kommt dadurch zum Ausdruck, dass die Besprechung bei der hiesigen Dienststelle stattfindet. Dannecker, SS Obersturmführer.
מדניקר אנחנו עוברים עכשיו, כבודכם, למברקים ומכתבים של הנאשם עצמו, המכוונים במישרין לגירוש יהודים לאושוויץ. מסמך שלנו הבא הוא מספר 694. מברק אל המשרד בפריז, הנידון גירוש יהודים. היהודים יתקבלו מיד לאחר ישיבת לוח המסע הנערכת כרגע ויובלו למחנה קליטה המצוי במרחב הרייך. הפרטים המדויקים יותר נידונו עקב נוכחותו של עובד משרדכם לשאלת היהודים, SS Hauptsturmführer דניקר, ביום רביעי לשלישי 42 כאן בברלין. פינוים של יהודים החיים בנישואי תערובת במרחב הרייך נדחה לפי שעה, בסוגריים מודגש, unterstrichen, המילה vorläufig, לפי שעה, מודגשת במיוחד. הסדר מתאים, שוב פעם, מודגש במקור, מתוכנן. גם על כך מקבל SS Hauptsturmführer דניקר הוראות מדויקות עקב הימצאותו בברלין. חתום אייכמן, SS Obersturmbannführer. זה תו 401. המסמך הבא, כבודכם, ומספרנו 177. הוא למעשה כבר הוגש לכם ביחד עם הודעת הנאשם, והוא קיבל אז מספר ת37 בסוגריים 60. הוא מורכב למעשה ממספר מכתבים אשר אסב את תשומת לבכם לחשובים שביניהם. הראשון, המברק של אייכמן, לא מברק, זה מכתב של אייכמן אל רדמאכר במשרד החוץ. הנידון, פינוי 1,000 יהודים מצרפת. מתכוונים לגרש למחנה הריכוז אושוויץ. זה לא הראשון אצלנו, מר... סליחה, אדוני? אצלנו זה לא הראשון. הראשון חתום על ידי רדמאכר. אולי הסדר כאן קצת ארוך, כי אצלי זה מסודר בצורה אחרת. הייתי מבקש אם כן שכבודכם תמצאו את המכתב של אייכמן אל רדמאכר מ-9 למרץ, יומיים קודם. כן. מ-9 למרץ, זהו המכתב הראשון. מתכוונים לגרש למחנה הריכוז אושוויץ, שלזיה עילית, 1,000 יהודים אשר נעצרו אגב צעדי העונשין אשר ננקטו ביום 12/12/41 בפריז כתגובה על התנגשויות באנשי הוורמאכט הגרמני. המדובר הוא בדרך כלל ביהודים נתיני צרפת או יהודים חסרי נתינות. שילוחם של אותם 1,000 יהודים הכלואים כעת במחנה בקומפיין צריך להיעשות ב-23 למרץ 42 ברכבת מיוחדת. הייתי מכיר תודה עבור הודעה כי אין מצדכם הסתייגות לגבי ביצוע הפעולה. כאן מדובר על 1,000 יהודים. 3 ימים לאחר מכן, יומיים לאחר מכן, ב-11 למרץ, נכתב המכתב הבא אל משרד החוץ לידי האדון היועץ הצירות רדמאכר. מר באך, לא לצטט יותר מדי, כן? אני מסכים לזה. תמיד יזכור את זה. זה כאן למעשה רק משפט אחד. בהמשך למכתבנו הדחוף מיום 9/3 מודיעים כי מלבד הפינוי של 1,000 יהודים מקומפיין אשר נקבע ל-23 למרץ צריכים בזמן הקרוב לגרש 5,000 יהודים נוספים אשר התבלטו מבחינת משטרת המדינה בצרפת למחנה הריכוז אושוויץ. יורשה לי לבקש כי תביאו הסכמתכם גם לזה. חתום אייכמן. ועכשיו כבודכם באים מכתבים שונים מהצירות בפריז וממשרד החוץ אשר כולם אומרים אין מניעה מצידנו, אין התנגדות מצידנו, אנו מסכימים לאותה הפעולה.
המסמך הזה הוגש, כזכור, לנאשם, והוא הגיב למסמך זה החל מעמוד 1181 של ההודעה, והייתי רוצה להפנות את תשומת לבכם במיוחד לקטע בעמוד 1187 ו-1188. זה קטע קטן אשר בו הוא אומר, ובכן, כשמראים לו את המכתבים האלה, אם זה היה כך, כי אז זה היה רק בעטיין של השתדלויות המפקד הצבאי. אם לא, אז האמצעי יוזם על ידי המפקד הצבאי. זה דרש פעולות עונשין מידי מפקד המשטרה והאס-אס הבכיר, הוא מסר זאת הלאה בנתיבי השירות, זה הגיע באופן אוטומטי למשרד הראשי לביטחון הרייך, ומן המשרד הראשי לביטחון הרייך אליי. מאחר שמדובר ביהודים, נמסר הלאה למשרד החוץ. הנה, מה אתם אומרים לזה? אתם מוסמכים לכך. שואל אותו לס. הענשתם של בני הערובה, או לכידתם של בני ערובה, ופה לפי מכתבים אלה המדובר הוא הרי בבני ערובה. זה הרי היה גם כן עניין למחלקה 4 של המשרד 4 של הגסטאפו. אייכמן, זה אני סובר כן, כן, כן. לס, לא? אייכמן, כן, כן. זה בני ערובה סתם או רק יהודים בני ערובה? עניין של מחלקה 4. מחלקה 4 רומית טיפלה בבני ערובה בכלל. 4B4 כמובן טיפלה רק בענייני יהודים. אנחנו נראה לאחר מכן, על ידי מסמך שאני אגיש אותו עוד מעט, שכל התיאור הזה, שכאילו הדבר נעשה ביוזמת הצבא, איננו מתאים למציאות, שאפילו הצבא סירב במקרה זה להשתתף בפעולת הגירוש. אבל זה יבוא בעוד מספר מסמכים. אני מבין, האם בית המשפט נתן מספר חדש לאותו המסמך? לא, אדוני הגיש את זה בתור מסמך אחד, ככה זה גם מסומן אצלכם, נכון? בתור תו 37 בסוגריים. זה, כל החבילה כן. תו 402, כן. תודה. המסמך הבא הוא מספרנו 54, והוא גם קיבל מספר תו 37, 54, סוגריים. דנקר כאן, בזיכרון דברים, מזכיר כי באותו הדיון שהתקיים ב4 למרץ 42 בברלין, חזרתי והצבעתי על דחיפות גירושם המיידי של היהודים היושבים בקומפיין. אס-אס אוברשטורמבנפיורר אייכמן הבטיח נטילת היהודים האלה עוד בחודש מרץ. סיכמתי כדלקמן, באמצעות מברק יודיעו מכאן באורח מהיר ביותר ל-RSHA 4B4 כי נושא בהוצאות התובלה, מי נושא בהוצאות התובלה לקצת אושוויץ המיועד לשהות ארעי, ואם יש אפשרות להקצות ליווי לרכבת. זה תו 403. מה זה שהות? מקום שהות ארעי? Zwischenaufenthalt. כאן, אז מדובר כאן בצווישנאופנטהלט vorgesehen לקצת אושוויץ. אושוויץ. מה אחר כך? סליחה אדוני, מה אחר כך? זה באותו שלב, כבודכם, זה היה ב10/3/42. יש אחר כך ישיבה באוגוסט 42, ושם לפי התיאור של ויסליצני, שגם כן הוזמן לאותה ישיבה, שם כבר אייכמן סיפר להם בדיוק מה נעשה באושוויץ. באותו שלב, כנראה אפילו בפני הרפרנטים האלה,
אייכמן עוד לא סיפר את כל האמת על הנעשה ביהודים במזרח. לא, אני מבין את טענת אדוני ככה שהאיש שכתב את הדוח הזה לא הבין שזאת היא תחנת ביניים לפני ההשמדה. כן? זה מה שאדוני אמר זה עתה. כותב, לא הייתי אומר זאת בוודאות מוחלטת מה דניקר ידע ומה לא, כן. אבל יכול מאוד להיות, יש פה כמה אפשרויות. כן. יכול להיות שהם קיבלו באותה ישיבה הנחיות שככה הם חייבים להגיד. כן. לגבי חוץ. יכול להיות שכך הוא האמין באמת. אני רק אומר את זאת כאפשרות שיש על כל פנים עדות של ויסליצני אשר אומר שעד אוגוסט 42 באמת אנחנו לא ידענו. באוגוסט 42, ב-28 לאוגוסט 42 הייתה ישיבה נוספת שגם כן אנחנו עוד מעט נביא את פרטיה בפני בית המשפט. והוא אומר אז באמת לחצנו ואז אייכמן סיפר לנו בדיוק למה יש צורך בפעולה הזאת ולמה היא נעשית. דניקר כמובן בדרגה יותר נמוכה. דניקר היה אז שטורמבנפירר. Hauptsturmführer. כן, היה בדרגה, על כל פנים, ודאי יותר נמוכה מאייכמן. אינני זוכר מה ויסליצני היה באותה, אני חושב שגם הוא היה Hauptsturmführer אז. זה בתנאי שהגרסה הזאת של ויסליצני היא מהימנה. כן, אם לא, אז זו הייתה רק טרמינולוגיה מוסווית. גם זאת היא אפשרות. אותו דבר יחול גם על טענות מסוימות של אנשים אולי במשרד החוץ. הייתה טרמינולוגיה מסוימת כלפי חוץ. מי בדיוק היה המרומה ומי כאן היה בין עדת המרמים, זה קשה לפעמים לקבוע. אני חושב שלא ניתקל בקושי הזה על כל פנים לגבי הנאשם. המסמך הבא הוא, כפי שאמרתי, מספר 54, וכאן דניקר מוסר את הפנינה הבאה. בדיון ראשי מדורי היהודים ברביעי לשלישי 42 בברלין, חזרתי והצבעתי על דחיפות גירושם המיידי של היהודים היושבים בקומפיין. אס אוברשטורמפירר אייכמן הבטיח נטילת יהודים אלה עוד בחודש מרץ. זהו? לא, זה כבר הקראתי פותכם. אני עכשיו מתכוון למסמך אחר שהוא 113. כן, כן, זה משהו... 113. כאן הוא אומר כך, מדבר על אותו כנס מרביעי לשלישי. הוא אומר, תיארתי בקיצור נמרץ את המצב הקשיים של דרך הפעלתם, של דרך פעולתנו בצרפת. תוך כדי כך הרחבתי את הדיבור גם על הצורך להציע פעם לממשלה הצרפתית דבר מה חיובי באמת, etwas wirklich Positives vorzuschlagen, כפי שהוא מתבטא, כגון גירושם של כמה אלפי יהודים. בדחותו את הצעתו של הרפרנט היהודי מברוסל, אשר הובאה ברציפות לבקשתי, קבע אס אוברשטורמבנפירר אייכמן את הדברים הבאים. כפוף להכרעתו הסופית של ראש משטרת הביטחון וההסד, מותר לפתוח כבר עתה במשא ומתן מוקדם עם רשויות הממשלה הצרפתית בדבר גירושם של 5,000 יהודים בקרוב למזרח. הוא אומר כאן שלעת עתה היהודים צריכים להיות לא מעל גיל 55, יהודים בעלי נתינות צרפתית מוכרחים לאבד את נתינותם לפני הגירוש או לכל המאוחר ביום השילוח. גם חיסול הרכוש צריך להיות מוסדר. גירוש המוני של יהודים רבים מסלובקיה צפוי בקרוב. לפי השיעור שחושב על פי היחס בין מספר היהודים לבין הרכוש היהודי הכולל, משלמת הממשלה הסלובקית תמורת כל יהודי שנלקח ממנה 500 רייסמרק, ונושאת מצידה עוד בהוצאות המשלוח. הואיל ונוהל דומה מתוכנן לגבי היהודים,
אותם יש ליטול ממדינה הצרפתית, יש להקדים גם כאן בדיקת רכושה של יהדות שני האזורים. אנחנו מדגישים בעיקר נקודה זאת של לציין את השיטתיות בפעולה באזורים השונים באירופה. בית המשפט יראה זאת תמיד הקשר בין פעולה בצרפת עם פעולה בהולנד, גם לגבי היסעים, גם לגבי שיטת הפעולה, גם לגבי התגברות על קשיים מסוימים. השיטה בולטת ביותר מכל המסמכים האלה. בית המשפט כבר נתן מספר... תו 404. האם אלה הם אותם 5,000 יהודים שהופיעו במסמכים כנוספים ל1,000? היו 1,000 ואחר כך עוד 5,000? הכוונה היא כנראה לאותם 5,000 הנזכרים, גם לפי התאריך, זה די ברור. אלא שהוא כאן, הוחלט כאן כבר לעשות את הדבר הזה מבלי שעוד התקבלה התשובה בעצם ממשרד החוץ. כי המכתבים האלה נשלחו בערך בתקופה הזאת. המכתב הבא הוא מספרנו 457. קנוכן כאן כותב לבריסל, אל המשרד המקביל בבריסל, אל שטורמבנפירר אילס, שאז ניהל את המשרד בבריסל. המכתב שוב נוסח על ידי דניקה. כפי שכבר דובר בברלין, נראה לרצוי לבצע את סימון היהודים בעת ובעונה אחת באזורים הכבושים בהולנד, בבלגיה ובצרפת. כמועד לשיחה בה ישתתף גם הרפרנט היהודים של שלוחת החוץ אמסטרדם, לקחתי בחשבון את יום השבת 14/3/42. זאת אומרת, תיאום כאן בין המשרדים השונים של אמסטרדם, בריסל ופריז בעקבות הישיבה בברלין. תו 405. מה זה RF? זה רפובליק פרנסז באמת? כלומר לך? רייכספיורר. רייכספיורר? באיזה מקום אדוני? לא, למעלה, לגמרי למעלה. RF זה רייכספיורר. התפלאתי. כן, רייכספיורר SS Sicherheitsdienst. רייכספיורר SS, כן. זה תו 405, כן. עכשיו, לאחר שדניקר כתב לבריסל, הוא כותב לאמסטרדם, לידי שטורמבנפירר לאגס, שאז היה הקומנדנט der Sicherheitspolizei באמסטרדם. המספר שלנו כאן הוא 1259. זה תו 406. דניקר מוסר כאן פרטים ללאגס על דבר שיחה בינו ובין אשה בפריז. אשה הוא גם כן אחד מהאנשים שעבדו בבלגיה, בדבר סימון היהודים. ואני מפנה את תשומת לב לקטע, רק לפסקה ד', ששם נאמר, לא נראה לנחוץ נימוק מיוחד בעד סימון כלפי חוץ. לגבי רשויות השירות הגרמניים, יש לפרש צעד זה כתחנת ביניים הנחוצה לקראת הפתרון הכללי לשאלת היהודים. מי כותב על זה? חותם על המכתב הזה, החתימה כאן לא כל כך ברורה, אבל ברור שהניסוח שוב היה בידי דניקר. דניקר, כן. כן.
המסמך הבא הוא מברק של אייכמן אל מפקדי הזיפו וה-SD לבלגיה וצרפת. מספרנו 693. הוא מזכיר כאן דיון שהתקיים ב6 למרץ 42 עם SS Hauptsturmführer דנקר. הוא מזכיר כאן שוב פעם את הסיכוי שנוסף על 1,000 יהודים מקומפיין אפשר לגרש עוד 5,000 יהודים. אני מפנה את תשומת לב במיוחד לכבודכם לתאריך של אותה ישיבה. בית המשפט רואה כאן שהייתה ישיבה עם דנקר, ואנחנו עוד נביא הוכחות נוספות על תוכן הישיבה הזאת, ב6 למרץ 42. כבודכם יזכרו שכאשר לפני כשבוע או יותר הגיש היועץ המשפטי מספר מסמכים בעניין ישיבות שהתקיימו בהן דובר על עיקור היהודים לאחר ועידת ואנזה. היו שם 2 ישיבות, אחת ב6 למרץ 42 ואחת ב27 לאוקטובר של אותה שנה. ושתי הישיבות התקיימו במשרדו של הנאשם. והיועץ המשפטי אמר שבו בזמן שבישיבה של 27 באוקטובר מופיע שמו של הנאשם יחד עם שמותיהם של עוד מספר עובדים מיחידתו בפרוטוקול הדיון כמשתתפים בישיבה, אינו מופיע שמו בישיבה מיום 6 לשלישי 42. פתרון אפשרי לעובדה הזאת נעוץ במסמך הנוכחי, אשר מצביע על כך שבאותו יום ממש, ב6 לשלישי 42, התקיימה ישיבה עם רפרנטים שלו. למעשה בעיקר ישיבה עם רפרנטים שלו מהשטאפו שטיין בגרמניה, אבל גם עם דנקר. וייתכן כמובן מאוד שבהתחשב עם ההכרח להשתתף בישיבה הזאת, לא יכול היה בזמן להגיע לישיבה האחרת. אני מבין מה בעת הרצון להסביר את זה בשלב זה, אבל נדמה לי שמקומם של הסברים כאלה הוא בסוף. זה אומנם פחות, זאת אומרת יותר משעמם אם אפשר להתבטא כך בשלב זה, אבל אין להימנע מזה. אני חשבתי להקל על בית המשפט, אבל אני מסכים שזה אולי. אתם בלאו הכי תחזרו על זה בסוף, בזה אני כמעט בטוח, לא? ייתכן. כבודכם, מה המספר כבודכם תו 407. תו 407. המסמך הבא, מספר 587. אביא רק את תוכן המכתב. דנקר כותב למפקד הצבא בצרפת ומבקש ממנו לפעול בהתאם להחלטת הרייכssicherheitshauptamt בדבר גירושם של היהודים. תו 408. מסמך הבא, מספר 55 שלנו. אשר הוגש לבית המשפט כבר יחד עם ההודעה וקיבל שם מספר ת'37 בסוגריים 22. כאן יש התכתבות בין מפקד הצבא בצרפת ובין הנאשם, ואייכמן מחליט שאפשר לגרש לאושוויץ בין השאר 34 יוגוסלבים, אך כי יש להודיע בנפרד על בואם. יהודים בעלי נתינות יוגוסלבית לשעבר, אני רואה. כן, אדוני. המדובר הוא ביהודים בעלי נתינות יוגוסלבית לשעבר.
זה תו 409. מכתב הבא, מספרנו 1210. דוח של דניקר על שיחה בינו ובין נובק מהרייכssicherheitshauptamt 4B4. ביום 20 למרץ צלצל SS-Obersturmführer נובק מ-RSHA 4B4 והודיע כי מטעם מיניסטריון הרייך לתחבורה נקבע כבר לוח ההיסעים לרכבת המשלוח, דהיינו יציאה מפריז ביום 28/3/42. שעת בו הרכבת לאושוויץ בשעה 5 בבוקר ב-30 לחודש. זה תו 410. This building was originally designed as a theater. It has been rushed to completion in order to serve as the temporary courthouse in which the State of Israel will bring Adolf Eichmann to trial. The 15-year hunt was over. Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. I am against the trial. Why? I don't feel one man can pay for the crime of killing 6 million Jews. Do you think it's a good idea to remind people of all these things again? The responsible persons are dead now. This doesn't do any good. More than 700 reporters and cameramen have come to Jerusalem. This is always a page one story. There will be 750 spectators in the auditorium, and the accused man will step into a cabin of bulletproof glass. Adolf Eichmann, אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. No one is now in doubt that Eichmann is going to have a fighting defense. זה חתמת אתה. Nein, das stimmt nicht. Denn sehen Sie hier, dass tatsächlich Gideon Hausner Eichmann packen kann. Sondern es ist ein ungewöhnlicher Angeklagter und man müsste eigentlich ungewöhnliche Methoden anwenden, um ihn irgendwie zu packen. Que tous ses comportements, que toute son attitude était normale. אתה Obersturmbannführer, או אתה כתבנית? On peut devenir Eichmann sans cesser pour autant d'être normal.